רבנו כותב בליקוטי מוהר"ן שעל ידי לימוד התורה מתעורר ליבו של האדם. ככל שאדם זוכה יותר לעסוק בתורה, עצם הלימוד של התורה מאיר אור בתוך הלב של האדם, האדם מתחיל להתעורר, הלב מתחיל להתעורר לחיים, האדם מתחיל להרגיש חיות, שמחה, אהבת השם. לכן כל אחד מאיתנו, כל אחד במקום שהוא נמצא, ביכולות שלו, להשתדל לתפוס לימוד תורה. בפשטות, לפעמים אדם זכה, הוא יכול לשבת בכולל, בבית כנסת, בישיבה וללמוד, וכל המרבה הרי זה משובח. אבל לפעמים האדם מאוד טרוד בחייו, עוסק בעבודתו, בפרנסתו, בשאר דברים. לנסות לתפוס אפילו קצת, כי הקצת הזה, כשאדם מאוד טרוד, הקצת הזה הוא לא קצת, הוא הרבה מאוד. לכן להשתדל ללכת, להחזיק איתנו תמיד איזשהו ספר של הלכות, חומש, השתפכות הנפש, שיחות הר"ן, לא משנה, שאדם יתפוס אפילו 5 דקות. אדם מאוד מאוד טרוד, הוא תופס 5 דקות בצהריים ולומד משהו תורה. התורה הזאת שאדם לומד היא שומרת על האדם, זה ממשיך שמירה, כי לימוד התורה ממשיך שמירת השכינה, הארת השכינה על האדם, ואז זה מעורר את הלב של האדם ברצונות ובכיסופים לקדוש ברוך הוא. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.